אוקיי, ילדים. החלק השני של האימון הולך להיות הליכות חיות, מצד לצד של החדר. כל תרגיל אנחנו נעשה במשך 20 שניות, ואני רוצה לראות אתכם עושים איתי את התרגיל בצורה יפה וטובה. 20 שניות של הליכת נמר, לפנים ולאחור. מתחילים עכשיו. עצור. להתכונן ל-20 שניות של הליכת הכביש. לאחור ולפנים. מתחילים עכשיו. תעצור. עשרים שניות של הליכת ברווז מצד לצד של החדר. מתחילים עכשיו. מי שרוצה להקשות על עצמו, מוסיף ידיים לפנים. נעצור. הליכת ארנבת. קפיצות ארנבת. מתחילים עכשיו. עצור. עשרים שניות של הליכת סרטן. מתחילים עכשיו. לטו. עשרים שניות של הליכת תנין. מתחילים עכשיו. לעצור. עשר קפיצות קוף, כל אחד לפי הרמה שלו. דויס. טרייס. קוואטו. סינקו. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez.
וואו, הליכות חיילות האלה יפו אותי מאוד. הגיע הזמן לעבור לחלק של הביתות. בשביל זה אני צריך דלי. או, מזל שיש לנו דלי. עכשיו נתרגל 10 פעמים מכל ביתה. בספירה שלי, כולם לעמוד בפער הלילה. מי עלוע? אום. דויס. טרייס. קוואטר. סינג. סייט. סצ'י. אויטו. נובי. די. מצוין. אנחנו עוברים לביתה כפולה, מתרגלים אותה 10 פעמים, מצד לצד, לאט לאט. ביתה כפולה. אום. דויס. טרייס. קוואט. סינקו. סייט. סצ'י. אויטו. נובי. דייס. וואו. הביתה הבאה ביתת קשדה. עומדים מול הדלי, מסתובבים על הצד, מתקרבים אל הדלי, רגל מאחורי רגל, אום, צד שני, דויס, צד שני, טרייס, קוואט, סינקו, סייס, סצ'י. אויטו. נובי. דייס. הביתה הכי קשה. ביתת מספן. מי שיכול בועט מצד לצד בצורה מסודרת. ביתת מצפן. ביתת מצפן. למתקדמים בינינו, אפשר לבעוט 5 לצד אחד ו-5 לצד שני, ברצף, בלי לעצור. אום, דויס, טרייס, קוואטרו, סינקו. אוו, זה חרורת. אום. Dois, três, quatro, cinco. אלו היו ארבע ביתות בסיסיות של קפואירה. בואו נראה אתכם.